תוך כדי שיוצקים את היסוד הראשון פה, אני אספר לכם סיפור קטן מאחד הפרויקטים הכותבים שלי. הגיע מפקח הבנייה יום אחד עם דייר שכל הזמן הגיע ושאל למה הקורה ככה ולמה הרצפה קצת עקומה ולא יצקו אותו ולא פייחו אותו. כל פעם הוא נכנס ויש לך שלט, בטיח. אז יום אחד המפקח הגיע אליו ואמר, תגיד, היית בחדר לידה? אמר, כן, למה? ברגע, איך נראית לידה של תינוק? הכל דם, משפריץ, מלוכלך, הסדינים, הכל מוכתם. תצא, תקבל את הילד בסוף התקוף עם החיתול נקי, מקולח ויפה. אז זה מוסר השכל ככה בשביל הפרויקט שלנו. רציתי להגיד, אני מאוד שמח לעבוד איתכם, זה מאוד מאוד משליך על הפרויקט שלכם, זה קיבוץ נהדר, יש פה שיתוף פעולה מצוין מהקיבוץ ואתם יכולים להיות גאים בעצמכם על הקבוצה שהתגבשה פה. אז שיהיה בהצלחה.